אנחנו מעבירים מרשם. שנייה, יפה. זינת. ויש לנו כאן את השורה של הזינת. אנחנו יכולים להיכנס למיקרומדקס מפה. וקיבלנו את האינפורמציה על הזינת. אפשר להיכנס למה שאנחנו רוצים, נגיד clinical teaching, מה להגיד לחולה. ונחזור לפריון. נכניס את התרופה השנייה, אומפרזול, 1 ביום. ואנחנו נכנסים למיקרומדקס. בוחרים אומפרזול בלבד. ואנחנו יכולים להתמקד במינון. ואנחנו קיבלנו פה את כל האינפורמציה, וחוזרים לפריון.